שלום לכולם. שלום, שלום. אנחנו שבועיים לפני ראש השנה. בראש השנה, הנושא שעליו נדבר היום הוא חלק מרכזי מעניין ראש השנה, וזה התפילה הייחודית של ראש השנה, שהיא תפילת המוסף. בתפילת המוסף תוקעים בשופר לפני התפילה, ותוך כדי התפילה, בתפילת 18 יש שלוש פעמים הפסקות לתקיעת שופר. הייחודיות של התפילת מוסף הזאת ששונה מכל התפילות בכל השנה, זה שרק בראש השנה יש שלוש ברכות באמצע. אני אולי אסביר בצורה מאוד מאוד כללית. תפילת עמידה בתפילה שאנחנו, מי שמתפלל, מתפללים שלוש פעמים ביום, כוללת, היא נקראת תפילת 18, אבל למעשה, אם תספרו את הברכות, יש שם 19 ברכות. כאשר במקור זה היה 18, אבל בעקבות הופעת הנצרות, אחרי חורבן הבית השני, ביבנה, בסנהדרין שהייתה ביבנה אחרי החורבן, תקנו, הוסיפו ברכה נוספת, שנקראת למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה, בגלל עניינים פוליטיים ועניינים של סכנת נפשות שאותם נוצרים בקשר שלהם עם השלטונות מסרו יהודים, ולכן זה נקרא למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. והברכה הזאת נוספה ל-18, וממשיכים לקרוא לזה תפילת 18, כי במקור על ידי עזרא ונחמיה תוקנו 18 ברכות, אבל בפועל מאז הופעת הנצרות יש לנו 19 ברכות בתפילת 18. הברכות האלה הן ברכות שאנחנו אומרים אותן בכל יום, בימי החול. בשבתות ובימים טובים לא מתפללים תפילת 18, מתפללים במקום זה תפילה שהיא תפילת עמידה, שכוללת את שלושת הברכות הראשונות, שזה מגן אברהם, מחיי המתים, מטה קדוש, ושלושת הברכות האחרונות, שזה רצה, מודים ושים שלום טובה וברכה. אלה הברכות שמופיעות בתפילות של, תפילות 18 של כל השנה. בשבתות ובימים טובים, כאמור, מורידים את 13 הברכות האמצעיות שהן ברכות בקשה, ובמקומם יש ברכה שהיא הנושא של היום. אם זה שבת, ברוך אתה השם מקדש השבת. ברכה אחת במקום 13 ברכות, ואז יש לנו בעצם 7 ברכות, 3 ראשונות, 3 אחרונות, והברכה של השבת או של המועד, או של זה ראש חודש, אם זה חג וכן הלאה. התפילה הייחודית היחידה בכל השנה, שבה במקום 7 ברכות של ימים טובים רגילים, יש לנו 9 ברכות, זה תפילת המוסף של ראש השנה, ששם יש את שלוש ברכות שהן מפורסמות למי שמכיר את השמות, מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות, זיכרונות ושופרות נמצאות במרכזה של תפילת המוסף, והנה מעשה ההיילייט או המרכז של היום, כי עיקר מצוות היום היא מצוות תקיעת השופר. עכשיו, יש משהו שקשור לתפילת 18 הזאת, תפילת מוסף של ראש השנה, שאני רוצה להתמקד בו היום, וזה הדבר שנקרא עקדת יצחק, והברכה השנייה מבין שלושת הברכות האלה, מלכויות, כמו שאמרנו, זיכרונות ושופרות. אז זיכרונות זאת הברכה השנייה מבין השלוש, ובה אנחנו ננסה להתמקד היום עם, אני מקווה, נקודות עומק מאוד מרתקות. הכותרת, כמו שאתם רואים כאן, זה תקיעת השופר ועקדת יצחק, ועוד מעט נראה מה פשר הדבר. נתחיל רגע מהפסוקים בתורה שמדברים על ראש השנה, על מצוות היום שזה תקיעת שופר. בספר ויקרא פרק כ"ג כתוב כך: וידבר השם למשה לאמור, דבר את בני ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם משל השם. זה בספר ויקרא, שם נמנים המועדים, שלושת הרגלים, וראש השנה ויום הכיפורים. זאת ההתייחסות לראש השנה. שימו לב שכתוב כאן שראש השנה חל בחודש השביעי. למרות שהיינו מצפים שהוא יהיה ראש השנה, אבל הוא החודש השביעי. מדוע? כי לפי המניין של התורה, בתורה, מאז יציאת מצרים, החודש הראשון לפי לוח השנה העברי במניין של תורה, זה חודש ניסן. על חודש ניסן כתוב בספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. עכשיו, יש לנו בעצם לכאורה, אם כן, שתי התחלות לשנה. בתשרי, שזה החודש הראשון, שזה בעצם הפתיחה של השנה, של 12 החודשים, ובניסן. אז כאמור, במניין של התורה, ניסן הוא החודש הראשון, ולפי זה, תשרי יצא החודש השביעי.
אז זה מה שכתוב כאן, שבחודש השביעי, באחד לחודש, ביום הראשון של החודש השביעי, באחד בתשרי, יהיה לכם שבתון זיכרון תרועה. זיכרון תרועה, פה כתוב העניין של מצוות תקיעת השופר ביום הזה, בראש השנה. פעם נוספת בתורה זה מופיע בספר במדבר פרק ט', שור, ובחודש השביעי באחד לחודש מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. אם מתבוננים אפילו לא באופן מעמיק, אפשר לראות שהמילה תרועה מופיעה בשני המקומות, אבל כאן כתוב זיכרון תרועה, וכאן כתוב יום תרועה. ומה שאני רוצה לנסות להבין, זה את המושג הזה, זיכרון תרועה. מה זה זיכרון, מי זוכר, מה זוכרים ומה התרועה מבטאת. בסדר? זה פחות או יותר יהיה הנושא שלנו להיום. עוד דבר שכדאי לשים לב אליו, לא כתוב כאן שאת התרועה הזאת עושים עם שופר בתורה. לא כתוב. כתוב יום תרועה וזיכרון תרועה. אלה שתי ההתייחסויות היחידות לראש השנה ולמצוות תקיעת שופר בתורה, ולא כתוב בשופר. עכשיו, בפשטות, במה מראים? בשופר. לא מדויק. אפשר להריע גם בכלי נגינה אחרים, כמו שכתוב בתורה במקומות אחרים. למשל, נכון? והרעותם בחצוצרות. זה פסוק בתורה בהקשר אחר לגמרי. אם כן, תרועה יכולה להיות גם בחצוצרה. איפה אם כן כתוב כאן שזה יהיה בשופר דווקא? אז הגמרא נדרשת לדבר הזה. בואו תראו את הגמרא. הגמרא במסכת ראש השנה בדף ל"ג עמוד ב'. תנו רבנן, מניין שבשופר, מאחד אנחנו יודעים שמדובר פה בשופר. תלמוד לומר, והעברת שופר תרועה. הפסוק הזה אגב, לא, הוא לא אחד משני הפסוקים האלה. איפה כתוב? פה לא כתוב שופר, אבל הגמרא מצטטת פסוק שכתוב בו, והעברת שופר תרועה. איפה הפסוק הזה מופיע? כאן. בספר ויקרא פרק כ"ה. וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים. והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 9 ו-40 שנה, מדובר פה על מניעת השמיטות. כן, אז יש פעם בשבע שנים שנת שמיטה, ואחרי שנמנע סיבוב של 7 פעמים, השנה ה-49 היא שנת שמיטה, כי זה 7 כפול 7, והשנה ה-50 היא שנת היובל. עכשיו, כמו שיש לנו ספירת העומר מפסח עד שבועות בכל שנה ושנה, צריך לדעת שבזמן שבית המקדש היה קיים, היו סופרים ספירת השמיטות. בית דין היה סופר את זה בשם כלל ישראל בכל ראש השנה. היום שנה זאת לשמיטה. שנה ראשונה, שנה שנייה. בשנה השביעית, היום שנה שביעית לשמיטה שהיא שמיטה אחת. וכן הלאה, כמו ספירת העומר. כשמגיעים ל-49, אז זה 7 כפול 7, והיום ה-50, בראש השנה של השנה ה-50, הייתה שנת היובל. עכשיו, בראש השנה כבר התחילה שנת היובל, אבל, הנה תראו פה את התיאור, וספרת לך 7 שבתות שנים, 7 שנים, 7 פעמים, והיו לך ימי 7 שבתות השנים, 9 ו-40 שנה. ואז נכנסת השנה ה-50, ולא בראש השנה, בראש השנה סופרים, זאת השנה ה-50, אבל 10 ימים לאחר מכן, ביום הכיפורים, ועברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש, ביום הכיפורים. תעבירו שופר בכל ארציכם. וקידשתם את שנת ה-50 שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם ושבתם איש של אחוזתו ואיש של משפחתו תשובו. הדיון שם הוא על משהו אחר לגמרי, הוא על שמיטה, הוא לא על ראש השנה, אבל שם כתוב ועברת שופר תרועה. כאן בראש השנה לא כתוב שופר בכלל. כתוב יום תרועה, זיכרון תרועה כמו שראינו. אבל הגמרא לומדת מזה לזה. שוב, מניין שבשופר שואלת הגמרא, תלמוד לומר בספר ויקרא לגבי שמיטה, לגבי יובל, ועברת שופר תרועה. אז שואלת הגמרא, אבל מי אמר, שמה זה נאמר לגבי יובל? אין לי, אלא ביובל, בראש השנה מניין. תלמוד לומר בחודש השביעי. שאין תלמוד לומר בחודש השביעי. ומה תלמוד לומר בחודש השביעי? שיהיו כל התרועות של חודש שביעי זה כזה. איך הגמרא לומדת את זה? כאן כתוב כך, וספרת לך 7 שבתות שנים ועברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש ביום הכיפורים. המילים בחודש השביעי מיותרות פה. מכיוון שיום הכיפורים ידוע לכולם שהוא בחודש השביעי. לכן, צמד המילים בחודש השביעי בא ללמד אותנו דבר אחר, שהרי אנחנו יודעים שזה בחודש השביעי. מה זה בא ללמד אותנו? שכל התקיעות של החודש השביעי, כלומר, גם שופר ביום הכיפורים שכתוב מפורש בפסוק, ועברת שופר ביום הכיפורים בשנת היובל, וגם השופר שאנחנו תוקעים בראש השנה בכל שנה ושנה, שעליו נאמר תרועה בלי שכתוב שופר, זה בא ללמד שמדובר בשופר. בסדר? משם לומדים
שהתרועה המדוברת בראש השנה היא בשופר. האם השמיטה לא מסתיימת בחג סוכות? לא, לא. שמיטה זה שנה שלמה. אוקיי, כן, אבל... אחרי שנגמרת שנה? לא. השמיטה מסתיימת בראש השנה, בחג הסוכות יש מצוות הקהל, זה משהו אחר. אבל בואו נדלג על זה עכשיו, כי אני רק נותן פה את המבוא למה שאני רוצה לדבר עליו. אנחנו הולכים עכשיו לשנת יובל, לא הקליט את זה. כן. טוב, נדבר על זה אחר כך. עכשיו, בואו נראה, שוב, פה אנחנו מתחילים להיכנס טיפה לעומק העניין, ועוד מעט תראו, תתעזרו בסבלנות, זה שווה, כי עוד מעט נגיע לדברים מאוד מיוחדים. יש לנו משנה במסכת ראש השנה, שאומרת לנו את הדבר הבא. בארבעה פרקים בשנה העולם נידון. בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם, ובחג נידונים על המים, אני בקצרה אבאר את זה. מוזכרים פה ארבעה זמנים בשנה שמוכרים לנו מלוח השנה. שלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות, וראש השנה. עכשיו, מה שהמשנה הזאת אומרת זה שחוץ מזה שבשלושת הרגלים בזמן שבית המקדש היה קיים, הייתה מצווה לעלות לרגל ירושלים, יש פה גילוי על כך שבבית דין של מעלה, בשמיים, שלושת הרגלים הם שלושה ימי דין. שבהם העולם נידון על כמות המשאבים שתהיה בו. בפסח העולם נידון בבית דין של מעלה על התבואה, כלומר כמה תבואה תהיה בעולם כולו לטובת בני האדם ובעלי החיים בעולם. תבואה. המועד בשנה זה בפסח, שבו הדברים נידונים. פירות האילן מבשילים קצת יותר מאוחר, התבואה מבשילה באזור פסח, באזור ניסן. פירות האילן מבשילים קצת יותר מאוחר, חודשיים שלושה אחרי זה, ולכן בעצרת שזה חג השבועות, יש דיון, שוב, מבחינת תקציבית, כמה פירות אילן יהיו בעולם. בחג הסוכות, שזה תחילת החורף בארץ ישראל, נידון העולם כולו על כמה מים, משקעים, כמה גשמים ירדו בעולם כדי להפריח את התבואה ואת הפירות. אם תשימו לב, שוב, שלושת הרגלים עוסקים במה? במה שאפשר לקרוא לו המיינטננס של המערכת. כדי שהעולם יתקיים, כדי שבני אדם יוכלו לחיות. הם צריכים להיות ניזונים ממשהו, מתבואה, מפירות האילן וגם בעלי חיים. כל זה זה maintenance. זה מים בחג הסוכות, תבואה בחג הפסח ופירות האילן בחג השבועות. זה גם קשור למחזור? לא. איך מחזור? מחזור של מה? לא, כמות התבואה שתהיה בעולם, כמות הפירות שתהיה בעולם, כמות המים. עכשיו, בראש השנה, בראש השנה יש דיון לא על ה-maintenance, אלא על האדם בעצמו. בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, כבני מרון, והם נבחנים. מה זה כבני מרון? אז אחד מההסברים זה חיילים. כמו שסוקרים חיילים במסדר, אז כל המפקד עובר, אמור, לא יודע אם הם עושים את זה בפועל היום, אבל זה מה שהם אמורים לעשות, לסקור כל חייל וחייל, אם הוא לבוש כהלכה, אם הוא בסדר, הוא נזכר מכל צדדיו. כביכול זה משל, כל אחד ואחד מבני אדם בעולם, בראש השנה עומד למבחן על לא איך הוא לבוש, אלא מה הוא עשה בשנה האחרונה, איך הוא יתנהג ומה יהיה איתו בשנה הקרובה. זה דבר שנידון בכל שנה ושנה בראש השנה. טוב, זאת המשנה. עכשיו בואו תראו מה, לאן הדברים האלה הולכים. כאן הגמרה על המשנה הזאת מביאה את הברייתא הבאה בשם רבי עקיבא. ננסה להבין מה הוא אומר. תניא, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח. בפסח העולם נידון על התבואה. עכשיו, יש מצווה שהזכרנו אותה קודם לכן, ספירת העומר. אז מי שלא יודע, עומר זה שם של קורבן. הקורבן הזה הוא קורבן לא מן החי, אלא מן הצומח. והקורבן מן הצומח מוקרב בפסח, כאשר העומר הוא, זה כמות, עומר זה כמות, והעומר עשירית היפה הוא, שזה כמות של שעורים, שהיו מקריבים אותם בבית המקדש ביום טוב שני של פסח. כלומר, בכל המועד פסח. יום טוב אחד, וביום טוב שני של פסח, תזיין לתמוז, וזה היה מתיר את התבואה של השנה הקודמת, זה העניין של חדש, איסור חדש, מהרגע שמקריבים את קורבנו, העומר מותר לאכול מן התבואה החדשה. מעלים כן. קורבן העומר. אז עכשיו רבי עקיבא בא ואומר, מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח, מפני שהפסח זמן תבואה הוא, זה הזמן שבו התבואה מבשילה, אמר הקדוש ברוך הוא, והואיל ואני דן אתכם לגבי כמה תבואה, כמו שהמשנה כאן אומרת שבפסח העולם נידון על התבואה,
אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח כדי שתתברך לכם התבואה שבשדות. זאת אומרת, אני דן אתכם, וכדי שאתם תעשו פעולה מסוימת שהדין יצא טוב ותקבלו את השפע שאתם צריכים ברמה הטובה ביותר, אתם צריכים לעשות פעולה. מה אתם צריכים לעשות? להביא קורבן. כמה מילים על המושג המאוד עמוק שנקרא קורבן. היום המושג הזה כל כך זר לנו, קורבנות אסוציאטיבית בגלל החינוך המודרני שקיבלנו, נראה לנו מתקשר עם פרימיטיביות ומשהו שהוא ממש לא נחוץ ולא מובן לגמרי לאדם המודרני מבחינה רציונלית לוגית. בואו נסביר טיפה את המושג, את עומק העניין, על קצה המזלג, כי זה נושא שלם לפני עצמו. מה פירוש המילה קורבן? מה עניינו? מה תכליתו? עכשיו יש סוגים שונים של קורבנות, יש קורבנות מן החי, מן הצומח ומן הדומם גם כן. אנחנו נראה עוד מעט, בחג הסוכות יש דבר שנקרא משמחת בית השואבה, שמעתם? מה שואבים? מים, נכון? הושאבתם מים בששון ממעייני הישועה ממעיין השילוח, מה עושים עם המים? שמים אותם על המזבח, זה הקורבן מן המים, זה קורבן מן הדומם. בפסח ובשבועות מקריבים קורבן מן הצומח, שזה העומר ושתי הלחם, שמוקרב בשבועות. וכל הקורבנות האחרים הם קורבנות מן החי. עכשיו, כל הקורבנות האלה לנו נראה, כמו שאמרנו, דבר מאוד זר. אז טיפה להבין את זה, קצת. השורש של המילה קורבן זה אותיות קוף, רש ובית. שהם השורש של המילה להתקרב. עכשיו, בואו ניקח את הסלנג, את העברית שלה אנחנו מדברים בה. אנחנו לפעמים מתבטאים באופן ציורי, שמה, הנושא הזה ממש חשוב לי, אני מוכן באמת להקדיש לו המון, אני מוכן להקריב הרבה מאוד בשביל זה. נכון? משתמשים בזה בעברית? אני מוכן להקריב הרבה מאוד בשביל זה. למה אדם מתכוון? מה זאת אומרת שהוא מוכן להקריב? מהו הקורבן האולטימטיבי? אני מוכן להקריב את עצמי, אני מקדיש את עצמי לעניין הזה, את כל המשאבים שלי, את כל החיים שלי, כי זה מאוד חשוב לי. לפעמים אני מוכן להקריב את עצמי, את החיים שלי. למען העניין? מה בעצם אדם עושה? עכשיו, אני לא מדבר פה על הקשרים תיאולוגיים דתיים, אלא בסלג. רק כדי להבין את המשמעות של המושג, מה זה נקרא קורבן. אז השורש של המילה קורבן זה כמו שאמרנו, אותיות קוף רש ובית, שמשמעותם להתקרב. כדי להתקרב למישהו, בואו ניתן איזה דוגמה רומנטית. נניח שמישהי מוצאת חן בעיניי, ואני רוצה להיות בקשר טוב איתה. אז היא מוצאת חן בעיניי מהרבה מאוד דברים, מהרבה מאוד בחינות, אבל יש כל מיני דברים שאני בעצמי לא ממש מתחבר אליהם, רק אני יודע שהיא אוהבת אותם. למשל, דוגמה, אני אוהב מוזיקה וגם היא אוהבת מוזיקה. אני אוהב את כל סוגי המוזיקה, אני נותן כל זה כמובן כמשל, אני לא מדבר על עצמי באופן אישי בכלל. נניח שאני אוהב את כל סוגי המוזיקה, חוץ מסוג אחד של מוזיקה, שלא כשאני לא אוהב אותו, הוא פשוט מעצבן אותי. מוזיקה קלאסית. יש אנשים כאלה. עכשיו, הכרתי מישהי ואני מאוד ממש רוצה ככה להתקרב אליה, להיות איתה בקשר, והיא משוגעת על מוזיקה קלאסית. כזאת מוזיקה קלאסית זה וואו. עכשיו, אני נגיד שאני לוקח אותה לפגישה, אני מגיע עם האוטו, ואני רוצה שהיא תהיה שמחה. אז אני עושה משהו שאני לבד בחיים לא הייתי עושה. אני מדליק מוזיקה קלאסית. לא הייתי עושה, בשבילי, אני ממש לא אוהב את זה, זה אפילו מעצבן אותי. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה להתקרב אליה. שימו לב מה אני עושה, אני נותן את זה כמובן בתור דוגמה. כדי להתקרב למישהו, אני מוכן לקחת משהו שאני לא הייתי עושה אותו, או קשה לי לעשות אותו, אבל אני עושה אותו, ואפילו אני עושה אותו בכיף, כי מאוד חשוב לי להתקרב. בסדר? עכשיו בואו ננסה להבין מה המשמעות של קורבן. קורבן. עכשיו, למה אני עושה את זה אגב? בשבילי, אני רוצה להתקרב אליה, אני מסתכל שוב על המשל. נכון, היא גם אוהבת את זה. ואם היא תרגיש שאני אוהב את מה שהיא אוהבת, אז זה יקרב את הדעת בינינו, נכון? עכשיו בואו נעבור לרמה גבוהה יותר. עכשיו מדברים על קורבן שהאדם מקריב לבוראו. ואגב, קורבנות כאלה היו משחר ההיסטוריה. מי שזוכר, עוד לפני שיש עם ישראל בעולם. זוכרים את הסיפור על קין והבל? ממש, ה-second generation, אחרי האדם הראשון. אז בתורה כתוב שהם מקריבים קורבנות לאלוקים. אחרי זה נוח, אחרי שהוא יוצא מן התיבה, הוא מקריב קורבנות. מה העניין בזה? עכשיו, זה עניין מאוד עמוק, ששוב, האדם המודרני מאוד לא מתחבר אליו.
אין לנו בעיה, אם אנחנו לא צמחוניים, לשחוט על ימין ועל שמאל בעלי חיים, אם זה מן הבקר ואם זה מן העוף, כדי לספק את ארוחות הצהריים והערב שלנו. אין לנו בעיה מוסרית עם זה. אבל כשאנחנו מדברים על קורבן, ואם אנחנו מנסים להבין מה היה שם בבית המקדש, שהיו מקריבים קורבנות על המזבח, מה היו עושים? אז אחד מהקורבנות הוא קורבן שנקרא קורבן עולה. קורבן עולה, כשמו כן הוא עולה כליל, לא נהנים ממנו. יש קורבן שלמים. אז קורבן שלמים מקריבים חלקים ממנו, והיתר, הבעלים, אוכלים את הבשר. בסדר. אבל יש קורבן עולה, שהוא נשרף כליל, לא נשאר ממנו שום דבר. על פניו זה נראה השחטה שלא תתואר, סתם. זה בערך כמו קניבל, שאין לו בעיה לאכול אנשים. אבל תמיד נותן את הדוגמה הבאה, תארו לעצמכם קניבל, תראו לכם מבצע מהסוג הבא. משום מה, חיילים במרינס האמריקאי מגיעים לאיזשהו אזור נקדח ומבודד באפריקה, שבו יש איזה שבט של קניבלים פראים. הם באמצע חגיגות בתופי טומטום, באמצע הלילה עם מדורות וכל הטקסים, נוחת פתאום הליקופטר למרכז קרחת היער, ששם מתאספים שם כמה מאות פראים כאלה. הם כמובן לרוב הליקופטר בחייהם, הם נפוצים לכל עבר. ושני חיילים רצים ככה אחרי, תופסים את הראשון, שמים עליו שק, סוגרים את השק, מכניסים אותו להליקופטר. מזריקים לו חומר הרדמה, ועל ההליקופטר ישן בתוך שק. פתאום מוציאים את השק, כבר לא צריך את השק, ומטיסים אותו לנמד התעופה הצבאי הקרוב, משם מטיסים אותו לבוסטון. מטיסים אותו לבוסטון, מכניסים אותו לאוניברסיטה שליד בית החולים, ושמים אותו בחדר שצמוד לחדר ניתוח. עכשיו לאט לאט מתפוגגים סמי ההרדמה, הוא מתעורר, אין לו מושג איפה הוא נמצא, הוא ביבשת אחרת, במקום אחר לגמרי. הוא מתעורר, הוא בתוך איזה חדר סגור, אבל הוא רואה שיש איזה חלון זכוכית כזה. הוא מסתכל מהחלון והוא רואה דבר שהוא עומד פעור עיניים כנגדו. הוא רואה בית חולים מודרני, כמובן שאין לו מושג מה זה. חדר ניתוח, מיטה, פתאום נכנסת איזה מיטה ככה ניידת, עליה שוכב בן אדם, מעבירים אותו מן המיטה הזאת למיטת הניתוחים, ואז מגיע צוות שלם, מגיע רופא, לוקח סכין, חותך לו את הרגל, וזורק אותה לפח. והוא מסתכל שם ולא מבין מה קורה. אבל יש לו בעיה מוסרית עם המעשה הנורא הזה שעשה הרופא. הרי הוא מכיר את הסוגיה הזאת שנקראת לקחת אנשים ולחתוך אותם. הם עושים את זה לארוחות בוקר כל יום. אבל מבחינתו המעשה הוא מעשה לא מוסרי לחלוטין. למה? שהרי יש פה בעל תשחית. אם אתה רעב, תחתוך את הרגל, תאכל, אבל סתם לזרוק לפח, זה ממש סתם השחתה. מה חסר לו? קצת אינפורמציה. קצת? הרבה אינפורמציה. אם הוא היה יודע שהחולה המטופל שילם הרבה כסף כדי לקדם אותו לראש התור, כדי לעשות את הניתוח הזה, כי התברר שיש לו איזשהו גידול שאם לא יסירו אותו עם כל הרגל, אז הוא יתפשט לכל הגוף והוא ימות. אז הוא שילם על זה הוא מטועפות. הוא בכלל יצא מדעתו. ולוקחים את הרגל, סתם זורקים אותה, זה לא בקונספט, הוא לא מבין מה זה חדר ניתוח. הוא לא מבין מה זה מחלה, הוא לא מבין, שום דבר, כל הדברים לא נמצאים בתחום המושגים שלו. ולכן הוא ישפוט את האירוע כאירוע מאוד לא מוסרי, אפילו ביחס לקניבל. כי אם אתה רעב, מילא, אבל אם לא, זה ממש נראה לא הגיוני ומיותר, וזהו. למה אני מביא את המשל הזה? כדי להסביר טיפה, טיפה, כמובן שאין המשל דומה לנמשל בכלל, רק במשהו. אין לנו מושג מה זה קורבנות. תבינו, יהודים מתפללים כל הדורות שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. כן, בשביל מה? מה זה בית המקדש? בית מקדש זה מקום שבו לוקחים בעלי חיים ושוחטים אותם ושורפים אותם על המזבח. זה השאיפה הגדולה של היהודים בכל הדורות. What's a big deal about it? מה העניין בזה בכלל? אז צריך להבין שלעניין של הקורבן יש עומק, שאני שוב לא יכול עכשיו להיכנס לפרטים שלו כי זה לא הנושא שלנו. למרות שאני רוצה לדבר על קורבן מאוד משמעותי, שכמעט היה, והזכות שלו מלווה אותנו עד היום, וזה יצחק אבינו, ועקדת יצחק. הרי זה הפעם היחידה בהיסטוריה של היהדות שהיה ציווי להקריב קורבן אדם. כאילו. כי בסוף הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא התכוונתי. רק, זה היה רק ניסיון, ונגיע לזה עוד מעט. אבל מדובר על קורבן אדם.
אז צריך להבין, מה זה בכלל קורבן? מהי התכלית של הקורבן? התכלית של הקורבן זה להתקרב. אבל איך נעשית פה התקרבות ועוד בין האדם לבין האלוקים? אז שוב, כמה יסודות פילוסופיים שחשוב להבין אותם. האדם הוא יצור מאוד ייחודי, בתוך כל האלמנטים שיש ביוניברס. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו, וירדו בדגת הים ורוח השמיים וכו'. המשמעות של הדברים. המילה וירדו עניינה שלטון. אני רוצה לברוא אדם שהוא לא עוד פריט או עוד יצור בין כל היצורים שישנם, אלא אני בראתי את כל המציאות ועכשיו אני רוצה לברוא את מי שינהל אותה. ירדו מלשון רדיעה, מלשון שלטון. כדי שהוא יהיה ראוי לתפקידו הזה, הוא צריך לקבל את הכלים הנכונים, המתאימים, והם מה? צלם אלוקים. מה זה צלם אלוקים? צלם זה מלשון צל, או כתוב בפסוקים אחרים שם, בדמות אלוקים עשה אותו. צל זה השתקפות, דמות זה מלשון דומה, דמיון. עכשיו זה לא שהאדם הוא אלוקים, הוא לא, למרות שהוא מאוד רוצה, אלא יש נקודות דמיון בין האדם לבין האלוקים, ומה הם? הריבונות והעצמאות. ולכן האדם הוא יצור מאוד בעייתי. האדם הוא יצור שחושב את עצמו לחשוב, בצדק. זאת אומרת, הוא באמת חשוב, רק הוא חושב את עצמו יותר חשוב ממה שהוא באמת. אבל הוא באמת חשוב. יש לו רצון לשליטה ולריבונות. והוא מרגיש שהוא... ריבונות זאת אומרת שדברים שייכים לו. והוא מנהל אותם וקובע בשבילם דברים. ולכן אחד מהדברים הכי חשובים לאדם זה נכסים שהוא צובר. כי כשאדם צובר נכסים הוא מרגיש שהוא... יש לו יותר כוח. הוא אחראי על יותר דברים. זה יכול להיות דברים פעוטי ערך או דברים חשובים יותר. אבל ככל שלאדם יש יותר נכסים, הוא מרגיש את עצמו יותר חשוב, והוא מרגיש שהוא מממש את הריבונות שלו, כי הוא רוצה להיות ריבון, הוא רוצה להיות שולט, כי זה טבעו, וירדו, כן? וירדו מלשון רדיעה ושלטון, ולכן ככל שיש לי יותר רכוש, אני מרגיש שאני ממצה יותר את האספקט הזה של האנושיות שלי כריבון. ולכן צריך לדעת, שאחד מהדברים שהכי קשה לאדם לוותר עליהם זה רכוש. רכוש שלו, כי זה שלי. שלי, למה שאני אוותר על זה? עניינו של הקורבן זה לא רק פעולה חיצונית, זה פעולה פנימית. כשאני מקריב קורבן לאלוקים, אני בעצם אומר כך. זה לא שלי. זה שלך. אתה נתת לי. וכדי להראות שזה לא שלי, אין לי בעיה לתת את הדברים הכי חשובים לי. את הדברים שקשה לאדם באופן טבעי להיפרד מהם. אני מוכן להקריב אותם כדי להתקרב אליך. הקורבן מבטא את ההתקרבות הזאת. נחזור רגע למשנה הזאת. ראינו במשנה שהעולם נידון על שלושת הדברים האלה, על התבואה ועל פירות האילן ועל המים בשלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות. בא רבי עקיבא ואומר לנו, תראו, בשלושת הרגלים האלה, הקדוש ברוך הוא גם ציווה אותנו לכל אחד מן הרגלים להקריב קורבן ספציפי. בפסח, את מנחת העומר. בשבועות, את מנחת שתי הלחם. בחג הסוכות, את ניסוך המים על המזבח. מדובר פה בקורבנות. עכשיו, מסביר רבי עקיבא. מפני מה אמרה תורה, אביר עומר לפניי בפסח, מפני שהפסח זמן תבואה, הוא אמר הקדוש ברוך הוא, אביר בפני עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. מה זה אומר? יש תקציב שאני נותן לעולם כדי שהוא יוכל להתקיים. יש מושג שגם הוא לא מובן לנו בכלל, חוץ מהלומר אותו. הוא מושג בלתי אפשרי. מושג שנקרא ברכה. מה זה ברכה? מה זה ברכה? מה ההגדרה של ברכה? כשאנחנו מברכים אחד את השני. עוד מעט יבוא ראש השנה, נכון? כולנו נשלח כרטיסי ברכה. מה זה? מה זה נקרא לברך? אז שימו לב להגדרה של המושג ברכה. ההגדרה של המושג ברכה זה מעט שנהיה לרוב. איפה זה כתוב בתורה? מי שזוכר, בסוף ספר בראשית, לבן הארמי, שנקרא כך לא רק על שם המקום שבו הוא גר, ארם, אלא מכיוון שהוא היה רמאי. הוא רימה את יעקב שעבד אצלו והחליף את משכורתו 10 מונים. ו-
בשלב מסוים, יעקב רוצה לעזוב אותו, כי נמאס לו מהרמאויות שלו, ואז לבן מאוד חושש מזה, למה? הוא בא ליעקב ואומר לו, תשמע, אל תעזוב אותי, אתה מנהל העבודה הכי טוב שהיה לי. ניחשתי ויברכם אלוהים בגלליך. מאז שהתחלת לנהל לי את העסק, העסק פורח, הכל מתרבה בצורה לא טבעית. ואני יודע שאלוקים מברך אותי לא בגללי, אני לא כזה צדיק, בגללך. לכן אל תעזוב לי את הביזנס, כי הכל ייפול. אומר לו יעקב, רגע אחד, בסדר, אתה לא יכול רק ליהנות מזה, אתה לא יכול להמשיך לרמות אותי. ואז יעקב אומר לו, אתה יודע מה, זיהית את זה נכון, אני גם מסכים עם זה. ואז הוא אומר לו ככה, יעקב ללבן, כי מעט אשר היה לך לפניי, ויפרוץ לרוב, ויברך אלוהים אותך לרגלי. והנה ההגדרה, מה זה ברכה? מעט שנהיה לרוב. זה נקרא ברכה. ברכה צריכה לחול על משהו. אפשר להגיד שפע? יש שפע ויש ברכה. עכשיו נדבר על המושג שנקרא ברכה. ברכה זה ריבוי. זה עניינה של הברכה. ריבוי. הריבוי זה לא שפע? אבל אין את המילה שפע בתורה. נגיד שכן. שוב, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. ברכה זה מעט שנהיה לרוב. עכשיו תבינו, במציאות הפיזית דבר כזה הוא בלתי אפשרי. מעט לא נהיה לרוב. ולכן בין היתר, שוב, בלי להיכנס עכשיו להסבר מלא של הדבר הזה, אם שמעתם את הביטוי, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. יש כזה ביטוי בחז"ל. אם מישהו רוצה ברכה בעניינים, שישמור על פרופיל נמוך. ככל שיותר אנשים ידעו מזה, פחות ברכה תהיה. למה? זה לא עניין מיסטי. אני אגיד לכם למה. העין זה, ברגע שהעין מזהה דבר מסוים, עניינו של כוח הראייה זה לראות את הדבר ולראות מאיפה עד איפה הוא מגיע. ברגע שהעין רואה משהו, היא רואה אותו ואת גבולותיו. וברגע שיש לדבר הזה גבולות, הדבר לא יכול לפרוץ את הגבול, והוא יישאר רק בתוך הגבול. הועיל וברכה זה ריבוי, ודיינו פריצה מעבר לגבול, לכן ככל שהגבול פחות נראה, יש יותר ברכה. לכן, הברכה שרויה בדבר שאיננו... עכשיו, מבחינה פיזית, הדבר הוא טכני, כלומר, זה הדבר, זה מה שיהיה, זה לא יהיה יותר. זה לא יהיה יותר. ברכה קשורה לדבר רוחני. המציאות הפיזית היא מציאות מוגבלת. היא מוגבלת במקום ובזמן. כל אלמנט פיזיקלי, יש מקום שבו הוא נמצא והוא מגביל אותו להיות כאן, מפה עד פה וזהו. שום דבר פיזי לא יכול להיות בו זמנית בשני מקומות, או בזמן נתון בשום מקום. המקום מחייב אותו להיות כאן. בסקלת הזמן יש שלוש נקודות דמיוניות, עבר, הווה ועתיד. כל המציאות הפיזיקלית נמצאת בסקלה הזאת על נקודה אחת בלבד, ההווה. העבר, עין, מכירים את המשפט הזה, זה משפט שמעודדים בו אנשים מודאגים. העבר, עין. העתיד, עדיין. ההווה, כהרף עין. דאגה מן עין. מה אתה דואג? דאגה, לעבר, עבר כבר מת. העתיד עוד לא היה. יש לך רק את הרגע, זה כל מה שיש לך. כהרף עין, אז כמה שווה לדאוג על זה? אוקיי, לענייננו, כל המציאות הפיזית קיימת בכאן ובעכשיו. כאן זה מבחינת המקום, גבול המקום, העכשיו זה גבול הזמן. עכשיו, לא לפני ולא אחרי. אי אפשר להיות עכשיו, לפני 5 דקות ובעוד 5 דקות באותו זמן. בלתי אפשרי. אתה מוגבל להיות עכשיו וכאן. וכשהעין תופסת את הדבר הזה, היא קובעת את הגבולות, ושם אין ברכה. כי ברכה זה ריבוי בלתי טבעי, ולכן ברכה שייכת למציאות רוחנית, לא למציאות פיזית. המציאות הפיזית היא מוגבלת, וכשהיא מוגבלת זהו, זה זהו ולא יותר. מקורה של הברכה הוא במציאות הרוחנית בבריאה. תסתכלו בפרשה הראשונה בתורה. כתוב, ויברך אלוהים את יום השביעי. ואנחנו אומרים את זה בלכה דודי, למי ששם לב וקצת שומע את המילים. מראש, כי היא מקור הברכה. מראש, מקדם לסוכה, כי היא מקור הברכה. השבת זה המציאות הרוחנית שמצטרפת לששת ימי החול, לששת ימי החולים, והיא נותנת את הברכה. מענייננו. בפסח האדם נידון על התבואה, העולם נידון על התבואה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יושב ודן את העולם, ואני רוצה שאתם תצאו טוב בדין. תארו לעצמכם, השופט מתערב, מתקשר לנשם. לא מה, אני הולך לדון אותך, יש לי טיפ בשבילך. אתה רוצה שהדין יצא טוב? תעשה משהו. מה תעשה? אם תביא מעצמך קורבן מן הדבר שעליו אתה נידון, דהיינו מקצת ממנו, העומר עשירית האפוא, זו כמות קטנה מאוד, אז התבואה שבשדות תתברך לכם. מה כתוב פה ברמת העיקרון?
אני הולך לתת לכם. אבל נתינה יכולה להיות חד-כיוונית מצידו של הנותן אל המקבל. נתינה ברמה גבוהה יותר היא נתינה שהמקבל הוא לא מקבל פסיבי, אלא מקבל אקטיבי. זאת אומרת, הוא עושה משהו כדי לקבל. הוא מראה גילוי דעת שהוא מכיר בקיומו של נותן. הוא לא חושב שהדברים הם אוטומטיים וטבעיים. ולכן, אומר רבי עקיבא, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו מראש להביא את קורבן העומר בפסח כדי שתתברך התבואה שבשדות. ואותו דבר על יתר הדברים. ומפני מה אמרה התורה הביאו שתי הלחם בעצרת, מפני שהעצרת זמן פירות האילן, הוא אמר הקדוש ברוך הוא הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. מפני מה אמרה תורה נסחו מים לפני בחג, אמר הקדוש ברוך הוא נסחו לפני מים בחג כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ועכשיו אנחנו מגיעים לראש השנה ושימו למה כתוב כאן. ואמרו לפני בראש השנה, עכשיו בראש השנה על מה האדם נידון? אמרנו, בשלושת הרגלים זה על המיינטננס, על התבואה, על פירות האילן ועל המים. אבל בראש השנה נידון האדם בעצמו. עכשיו לפי העיקרון הזה, כדי לצאת טוב בדין, אתה צריך להביא קורבן, אז ראינו קורבן העומר בפסח, ראינו קורבן שתי הלחם בעצרת, ראינו קורבן איסוך המים בחג הסוכות. מה הקורבן שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו בראש השנה? הנה. ואמרו לפני בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה, ובמה? בשופר. מה שכתוב פה, עוד רגע נסביר את זה, שזהו הקורבן של ראש השנה. גם בראש השנה יש קורבן. עכשיו תבינו, את כל הקורבנות האלה יכולנו להקריב רק בזמן שבית המקדש היה קיים. היום אנחנו לא יכולים להקריב לא עומר ולא שתי הלחם ולא ניסוך המים. אין לנו בית מקדש. אבל את זה אנחנו כן יכולים להקריב, ואנחנו מקריבים מדי שנה בשנה. ועכשיו ננסה להבין את העומק של מה המשמעות של מלכויות, זיכרונות ושופרות שהם הקורבן. מה מקריבים כאן? אז ככה, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ומה עושה את זה השופר, והשופר פה הוא מאוד מסתורי איך הוא עושה את זה, אבל קודם נסביר מה הוא צריך לעשות. כמו שאמרתי קודם לכן, האדם, והסברנו את זה למי שהיה אתמול בהרצאה מפורטת מאוד, בעניין שנקרא מלכות השם. מה זה המלכה? הואיל והאדם הוא בצלם אלוקים, הוא מרגיש את עצמו חשוב ובצדק. אדם מסתובב בעולם והוא בטוח שהוא המלך. הוא המלך. אני המלך. מה זה מלך? מלך זה מי שקובע. קובע דברים. כל אחד מאיתנו הוא מלך. אבל אנחנו יודעים שחוץ מכל המלכים שישנם בעולם, יש מלך אחד שנקרא מלך מלכי המלכים. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. עכשיו, להתכופף בפני המלך הזה באופן עקרוני זה אתגר, והרבה אנשים בוחרים לא לעשות את זה. הם רוצים בעצמם להיות המלך. אתמול הסברתי, אני אחזור בקצרה על העיקרון הזה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. הקדוש ברוך הוא מלך, לכן הוא מלך מלכי המלכים. הכלל הוא שאין מלך בלי נתינים. במה מתבטאת מלכות של מלך אם אין לו נתינים? על מי הוא מולך? אבל כמו שאמרנו, מלך מלכי המלכים הוא בעניין הזה ייחודי במה? שהוא מלך בטרם כל יציר נברא, לפני שהייתה בריאה בכלל. אז על מי הוא מלך? אבל זה מה שאנחנו אומרים באדון עולם. המשפט הבא, אחרי אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, המשפט הבא מדבר על הבריאה. לעת נעשה בחפצו כל. נעשה בחפצו כל, זאת אומרת הבריאה נעשתה בחפצו. ויאמר אלוקים יהי אור, ויאמר אלוקים תדשי הארץ, ויאמר אלוקים יקבעו המים. הבריאה נעשתה בחפצו. אז מה קרה? הרי הוא היה מלך עוד לפני. אז מה השתנה ברגע שנעשתה הבריאה? אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. מה השתנה ברגע שנעשתה הבריאה? לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. בין כל הנבראים שהקדוש ברוך הוא ברא, יש נברא אחד שהוא יצור תבוני אינטליגנטי, שזה האדם, שמסוגל להתבונן מסביב ולשאול מי עשה את כל זה. ואם הוא ישאל נכון, הוא ידע שיש מלך. זה נקרא, שמו נקרא, הוא נקרא מלך בפיהם של נבראים, שהם לא היו לפני שבטרם כל יציר נברא, לא היו נבראים שיזהו שיש מלך ויקראו לו מלך. ואחרי ככלות הכל, אחרי שהבריאה גם כן תסיים את תפקידה,
הוא עדיין יהיה המלך, לבדו ימלוך נורא, ולכן הוא היה והוא הווה והוא יהיה. היה מלך, ישנו מלך ויהיה מלך. אלא מה? שאחרי שהוא ברא את האדם בצלם אלוקים, אז הוא ברא מלך קטן. כל אחד מאיתנו הוא מלך קטן. וכשמלך מקבל כוח, מאוד קשה להזיז אותו. היום אין מלכים, אבל יש פוליטיקאים קטנים. ואתם יכולים לראות כמה הם רבים על עמדות הכוח. ואם יש להם כבר את עמדות הכוח, הם לא יוותרו עליהם בשום הון שבעולם. הם יכולים לעשות הרבה מאוד דברים, קשרים ופחות קשרים, כדי לשרוד בתפקידם. כי כשאדם מקבל כוח, הכוח משקר. והכוח משקר גם חלילה כלפי בורא העולם. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון והוא ברא אותו מלך, מאיזה בחינה? שהוא בצלם אלוקים והוא נתן לו את זכות הבחירה החופשית. אז האדם מרד במלך. חטא אדם הראשון קרה באותו יום. אדם הראשון נברא ביום השישי של הבריאה, שהיה אגב א' בתשרי ראש השנה. שוב, דיברנו על זה באריכות אתמול. אדם נברא בראש השנה, ב-א' בתשרי, ביום השישי של הבריאה. הוא הצטווה על ידי המלך לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע. הוא חטא ואכל מעץ הדעת טוב ורע באותו יום, וגורש מגן עדן באותו יום. ביום הזה הוא נידון על המרידה שלו במלכות. כי מה הוא בעצם אמר? בראת אותי, נתת לי בחירה חופשית, הבחירה באמת חופשית, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אוקיי, אז אני לא סופר אותך. אז אתה אמרת, אז מה? אני קובע, אני לא רוצה לעשות מה שאתה אמרת. וזה המצב שבו המלך הקטן, שהוא בדמות המלך הגדול, אבל יש לו את כישורי ויכולת המלכות, יכול למרוד במלך הגדול. וזה מה שקרה. זה היה חטא אדם הראשון שהביא בעקבותיו הרבה מאוד תוצאות לכל ההיסטוריה האנושית עד היום. בראש השנה, אנחנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, אברהם שגדל בתרבות אלילית. אלילים זה אותם תחליפים, נבראים. הרי עובדי אלילים נקראים בשם עובדי כוכבים ומזלות, כי הכוחות, המילה אל, שוב אני אומר את הדברים בבריפים, בתקצירים, המילה אל בעברית משמעותה כוח. הצירוף של האותיות א' ל'. כשלבן רדף אחרי יעקב, כתוב שהוא פוגש אותו ואומר לו, יש לאל ידי לעשות לכם מאומה. יש לאל ידי, הכוונה יש בכוחי. א' ל' זה כוח. איל זה שם של חיה, שברמת המושג מבטאת עוצמה. עד היום אנחנו משתמשים בביטויים אלי הון, אלי נפט, אלי המלחמה שניקחו את חומות ירושלים. אנשים שמחזיקים בעמדות כוח, אם זה פוליטיות או כלכליות, נכון? איל זה כוח, זה עוצמה. רם זה משהו עוצמתי. התרבות האלילית שבתוכה צמח אברהם אבינו 20 דורות אחרי חטא אדם הראשון. אברהם אבינו הדור ה-20 לאדם. 10 דורות מאדם ועד נוח ו10 דורות מנוח ועד אברהם. אברהם גדל בתוך תרבות אלילית שזיהתה כוחות בטבע. שהקדוש ברוך הוא ברא. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה כולה על כל הכוחות שבתוכה. והכוחות המיידיים שקשורים לשפע שמגיע לכדור הארץ מגיעים דרך הכוכבים. זה הדבר שנקרא מזלות. המזל זה שפע שיורד דרך הכוכבים ומגיע אל הבריאה. הם זיהו את הכוחות האלה, והעניין של עבודה זרה, עבודה זה התבטלות. עבד זה מי שמתבטל כלפי אדון. כלומר, הוא מוותר על הריבונות שלו, כמובן בעל כוחו. אף אחד לא בוחר להיות עבד. כן, אבל עבד זה שמישהו לקח אותו ובעל כוחו, ביטל ממנו את הריבונות שלו ואמר לו, עכשיו אני קובע לך מה לעשות. זאת אומרת, עבדות היא תמיד התבטלות כלפי משהו. כשאני הולך לעבודה, אז אני עבד. אנשים הם עבדים לעבודה בעבודתם, הם עבדים. למה הם עבדים? כי אף אחד לא אוהב לעבוד, חוץ מוורקהוליסטים. אבל אם הייתי מציע לאדם פשוט, תשמע, כמה אתה עושה בחודש? אני נותן לך את אותו סכום, בתנאי, שאתה מבטיח לי שאתה לא הולך לעבודה. הרבה אנשים ישמחו על הדיל הזה, כי מי אוהב לעבוד? אנחנו חייבים לעבוד, אין לנו ברירה, מי ישלם את המורגיג', מי ישלם את ההוצאות שיש לנו בחיים. אבל אם אני יכול לקבל את הכסף הזה בלי, למה שאני אעבוד? העבודה היא עבדות. והיא מצב שזה משעבד אותך. אתה עבד למשכנתה ועבד לחובות שלך, אתה עבד. עבדות זה התבטלות כלפי משהו. עבודה זרה זה התבטלות כלפי דבר זר, שהוא לא הדבר הנכון. מה היה הטבעה של עבודה זרה בתקופה של אברהם אבינו ובכלל? התבטלות כלפי כוחות. הם זיהו כוחות והם זיהו בעצם שהשפע הרוחני מגיע דרך הכוכבים. ולכן היה פולחן הכוכבים והמזלות.
התבטלות כלפיהם, וזה נקרא עבודה זרה, כי הכוחות האלה הם כוחות אמיתיים, אבל הם כוחות הביניים. כאשר הכוח המרכזי זה הכוח שנותן להם את הכוח. ולכן הקדוש ברוך הוא נקרא בתנ"ך, במקומות שונים, בתהילים ובעוד מקומות, אלוהי האלוהים. הכוח שמאחורי הכוחות כולם. כי לכולם הם כוחות ביניים. ולכן יש איסור עבודה זרה, כלומר התבטלות כלפי כוח הביניים, אלא רק כלפי מקור הכוח. בסדר? אברהם אבינו גדל בתוך תרבות אלילית כזאת. אבל סליחה, עבדים היו עבדים שנכפו עליהם? איך? העבדים בתקופה היא, זה היה נשים שכפו עליהם עבודה? בוודאי, מי בוחר להיות עבד? כל אדם באופן בסיסי רוצה להיות בן חורין. לא קנו עבדים? איך קנו אותם? למה קוני... איך אני יכול לקנות אותך? הם קיבלו משכורת, הם קיבלו... לא, הם לא היו שכירים, הם היו עבדים, הם היו רכוש של האדון. אז אחרי שבע שנים יכל לבחור... אתה מדבר על עבד עברי, זה משהו אחר. אבל שוב, אנחנו נכנסים לרחובות צדדיים, תן לי להישאר במיין העבדים. כי... שאלות טובות, בוא נשאל אותם אחר כך. בכל מקרה, אברהם אבינו... עכשיו בואו נבין את המושג שנקרא אלילים. אליל, עובדי אלילים, אברהם גדל בתוך תרבות של עובדי אלילים. אליל, בעברית, זה אל קטן. זה כמו עץ ועציץ. יש עץ ועציץ, זה עץ קטן, נכון? אז יש אל, ואליל זה אל קטן, אליל. עובדי אלילים זיהו כל מיני כוחות והתבטלו כלפיהם, וזה העבודה הזרה. אברהם אבינו גדל בתוך תרבות כזאת, ולא היה לו מורה ומלמד, והוא הבין שכולם טועים ושיש פה כוח מאחורי כל הכוחות האלה, והוא פרסם את המונותאיזם בעולם, את האמונה באל אחד, שהוא הכוח שמאחורי כל הכוחות כולם. עכשיו, הדבר הזה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. כי בואו נבין, מה ההבדל בין אחד לבין רבים? הבדל משמעותי מאוד. למה עובדי אלילים בוחרים לעבוד אלילים ומסרבים להכיר בקיומו של אל אחד? אתם יודעים למה? עד היום אגב זה כך. מי שחושב שהאלילים עברו מן העולם הם לא. יש עד היום. אלילי זמר ואלילי זבל ואלילי כדורגל ואלילי זהב ואלילי כסף. יש אלילים בלי סוף. אליל זה כוח שאתה מתבטל כלפיו. זה הדבר שחשוב, עכשיו אני מקדיש את כל החיים שלי לדבר הזה. כי זה פיזי? למה? עובדי אלילים נקראים אלילים בלשון רבים, והמושג או האפשרות של אל אחד, דיינו כוח אחד, מאוד מאיים עליהם. מסיבה מאוד פשוטה. ההבדל בין אחד לבין שניים ויותר, מיעוט רבים שניים זה, ברגע שיש יותר מאחד, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה, ולבחור לעצמי את האליל שמשרת את מה שאני רוצה. אבל ברגע שיש רק אחד, אין לי ברירה, אני חייב להתאים את עצמי אליו. וזאת הבעיה. זאת בדיוק הבעיה. אברהם אבינו עשה את הדבר המדהים הזה. יותר נוח לעבוד אלילים. ושוב, אלילים זה לא פעם, גם היום יש. אתם יודעים איך קוראים לאלילים המודרניים? כל מיני דברים שמשרתים אותי. זה יכול לקרוא סוציאליזם, קומוניזם, דמוקרטיה, whatever. זה רעיון שמשרת אותי. עכשיו, לפי מה שמתאים לי, אני בוחר לעצמי את האידיאולוגיה. אבל אם יש אידיאולוגיה אחת מחייבת, אין לי ברירה אלא להתאים את עצמי אליה. בעוד שאם יש לי הרבה מאוד, אז אני לא משתנה, אני בוחר לעצמי מה שמתאים לי. ואז בעצם אני עושה מה שבא לי. אז מי המלך? אני. לעומת זה, אם יש אמת אחת, אני חייב לבטל את עצמי או להשתנות בכיוון אליה. זה נקרא מלכות. זה נקרא לקבל מלכות. וזה לא פשוט. אנשים לא רוצים לקבל מלכות. הם רוצים להרגיש שאני המלך. ומה פתאום שאני אוותר על המחשבות שלי, על הרעיונות שלי, על ה... עניינים שמעניינים אותי, לא מסכים. בראש השנה אנחנו מקבלים עלינו מלכות. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. כלומר, אנחנו אומרים, השם הוא אלוקים. לא אני המלך, הוא המלך. ואז מה קורה? הואיל ובראש השנה אנחנו נידונים, על מה אנחנו נידונים? על מעשינו בשנה החולפת ועל מה יהיה איתנו בשנה הקרובה. מה זה מעשינו? מעשינו זה הדבר הייחודי לנו, והוא הבחירה החופשית. הוא הדבר שבו אנחנו דומים לאלוקים. כי נבין דבר אחד, הבחירה החופשית היא לא רק מתנה. האפשרות לבחור בחירה חופשית. אני חייב להסביר את זה, כי אחרי זה לא יהיה מובן. בואו נבין מה זאת אומרת שאנחנו יצורים בעלי בחירה חופשית. כל האלמנטים שהקדוש ברוך הוא ברא בכל הבריאה, הם בעצם רובוטים. למה הם רובוטים? כי הקדוש ברוך הוא חוקק את חוקי הטבע, וכל הנבראים בבריאה מחויבים לחוקי הטבע.
אין להם תודעה משל עצמם, רצון משל עצמם. אני מדבר על כל הנבראים חוץ מהאדם. אין להם תודעה משל עצמם, רצון משל עצמם, ויכולת לעשות דבר והיפוכו לפי רצונם שלהם בלבד במצב נתון. אין דבר כזה. חוקי הטבע מכתיבים לכל אלמנט בדומם, בצומח ובחי, באופן מדויק לגמרי איך להתנהג, כיצד להתנהל, הוא לא קובע כלום. זה כמו רובוט שיש לו תוכנה. התוכנה קובעת מראש כיצד הוא יתנהל. החריג היחיד זה האדם. לאדם בתחומים מסוימים יש בחירה, ובאותם תחומים הוא מסוגל לעשות דבר או היפוכו של אותו דבר, וזה תלוי בשום גורם, אלא ברצון שלו. וזה אומר שהאדם הוא היחיד בכל הבריאה שהוא לא רובוט. הוא לא רובוט, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הבחירה היא לא הבחירה, היכולת לבחור בחירה חופשית זה לא מתנה רק. זאת גם או בעיקר אחריות. ולכן, אם יש לי בחירה חופשית, אם בחרתי לא נכון, האחריות שלי. אם בחרתי נכון, הקרדיט שלי. כי אף אחד לא יכולתי לעשות את זה, יכולתי לעשות הפוך לגמרי. לכן זה שלי. ועל זה בדיוק אני נידון בראש השנה. כל אחד מאיתנו נידון על זה. על הבחירה הזאת. בשורה התחתונה, מה העניינה של הבחירה? מי המלך? האם אני עושה מה שאני רוצה, או אני עושה מה שנכון? איך אני יודע מה נכון? הוא אומר מה נכון ומה לא נכון. יש הנחיות, יש 613 הוראות מה לעשות במצבים מסוימים. עכשיו, כשאני נמצא במצב שיש לי דילמה מהסוג, נורא בא לי לעשות משהו, ואני יודע שזה לא נכון לעשות. למשל, אני יכול להרוויח הרבה כסף אם אני אשקר. אז כסף מאוד מדבר אליי, אני מאוד רוצה כסף. אז מצד אחד, ברור לי מה אני רוצה, אני רוצה כסף. מצד שני, אני יודע מה אני צריך. אני צריך להיות אדם ישר. עכשיו, מה יש לי פה דילמה בין מה למה? בין מה בא לי לבין מה אני צריך. אני אחליט, וכל אחד יחליט אחרת. אבל שימו לב שבכל החלטה אני קובע עיקרון פשוט. מי המלך? האם הבא לי? או שאני מקופף ומכניע את הבא לי בפני מה ראוי, ואז אני ממליך את האמת. זה נקרא המלאכה. על זה אנחנו נידונים בראש השנה, בכל שנה ושנה. על הבחירות החופשיות שעשינו בשנה שעברה, לטוב ולרע, שזה קביעת מדרגת אישיותנו, ולאור זה ייקבע מה יהיה איתנו בשנה הבאה מבחינת הסיכויים וכל הדברים שאמורים לקרות. זה הדבר שני. ואומר לנו הקדוש ברוך הוא, תראו, אתם נידונים על העניין הזה. הקורבן שאתם צריכים להקריב, כמו בפסח כדי לזכות בריבוי תבואה, להביא את העומר, כמו כדי לזכות לריבוי גשמים, לעשות את ניסוך המים בחג הסוכות, שתי הלחם בעצרת, מה בראש השנה? בראש השנה אתם צריכים להקריב את עצמכם, להקריב את האגו שלכם. זה נקרא שתמליכוני עליכם. לכן אנחנו אומרים, תפילת המוסף של ראש השנה היא תפילת מלכויות. מלך על כל הארץ, אנחנו מקבלים את הקדוש ברוך הוא למלך. אז הוא אומר לנו, אם תעשו את זה, הקרבתם את עצמכם. חוץ ממלכויות יש עוד דבר. זיכרונות. מה זה זיכרונות? זיכרונות זה לא בשבילכם, זה בשבילי, אומר הקדוש ברוך הוא, שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. מה זה, איך זה עובד? מה זאת אומרת שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה? אני השופט. אני השופט, אומר הקדוש ברוך הוא. ואני הולך לשפוט אתכם. ואני רוצה שאתם תצאו טוב בדין. אבל כדי שאתם תצאו טוב בדין, הרי לא עשיתם מי יודע מה כל השנה טוב, כן? אז בואו תראו, יש לי טיפ בשבילכם. קודם כל, ביום הזה תצהירו שאני המלך, ולא האגו שניצח אתכם כל השנה. דבר שני, תעשו משהו שבגללו יעלה זיכרונכם לפניי לטובה. מה זה הדבר הזה? שיגרום לזה שזיכרונכם יעלה לפניי לטובה. אז בואו נלך לתפילת הזיכרונות ונראה מה כתוב שם. כך מתחילה ברכת הזיכרונות בתפילת מוסף של ראש השנה. אתה זוכר מעשה עולם, הוא פוקד כל יצורי קדם. לפניך נגלו כל תעלומות והמון נסתרות שמבראשית. כי אין שכחה לפני כיסא כבודיך ואין נסתר מנגד עיניך. אז אם אתה זוכר את הכל, הרי שכחה זה חולשה אנושית. תארו לעצמכם שלא היינו שוכחים, אתם יודעים כמה חכמים היינו? הבעיה הכי גדולה והכי מתסכלת, אתה יכול ללמוד וללמוד, אבל שכחת. אם אתה זוכר הכל, אז
אתה בפוקוס, אתה לומד, והלימוד הזה לא הולך לאיבוד, הוא נצבע ואתה זוכר אותו. אצל האדם זה בעיה, אצל הקדוש ברוך הוא זאת לא בעיה. שכחה זו חולשה אנושית, היא לא קיימת אצל הקדוש ברוך הוא. שימו למה אנחנו מצרים פה בפתיחה. שהקדוש ברוך הוא זוכר כל מעשה עולם, פוקד כל יצורי קדם, כל תעלומות, כל אותם דברים נעלמים, עלומים, שמבחינתם של אנשים הם חידה וחוסר הבנה. זה גלוי לפניו, והמון הסתרות שבראשית, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך. אז אם אין שכחה ואין מסתר מנגד עיניך, מה פירוש הקדוש ברוך הוא אומר? שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. הוא זוכר הכל. מה צריך לעלות? צריך להזכיר לו. הוא זוכר. אם הוא היה שוכח, אז היה צריך להזכיר לו. אבל הואיל והוא זוכר הכל, ובזה פותחת הברכה. אתה זוכר, ואין שכחה לפני כיסא כבודך, לפניך נגלו כל תעלומות. אין מסתר מנגד עיניך. אז מה פשר הברכה הזאת? ומה קדוש ברוך הוא אומר לנו? תאמרו לפניי זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. עכשיו, הברכה היא ארוכה, אני אדלג לסופה, בואו תראו. סוף הברכה. אלוהינו ולאבותינו, זוכרנו בזיכרון טוב לפניך. שוב, אתה זוכר הכל. אתה זוכר הכל. גם את הדברים הטובים, גם את הדברים הרעים. מה אנחנו מבקשים? תזכור את הדברים הטובים. זאת אומרת, אתה רואה את הכל, אתה רואה גם את הרעים ואתה זוכר את הרעים. אבל כשאתה בא לשפוט אותנו, תזכור את הדברים הטובים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תזכירו לי לזכור את הדברים הטובים. עכשיו בואו נראה. אלוהינו ולא אבותינו זוכרנו בזיכרון טוב לפניך ופוקדנו בפקודת ישועה ורחמים שמש מקדם וזכור לנו השם אלוקינו אהבת הקדמונים. מי זה הקדמונים? אברהם, יצחק ויעקב, שהם אבות האומה. את הברית ואת החסד ואת השבועה אשר נשבעת לאברהם אבינו בהר המוריה, והנה, זה הדבר. ותראה לפניך העקדה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח וכבש רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם. נסביר את זה עוד מעט, מה קרה שם בעקדת יצחק. כן, כמו שאברהם כבש את רחמיו הטבעיים על בנו, יחידו, האהוב, שהוא קיבל אותו בנס בגיל 100, כאשר הובטח לו שכל עם ישראל והגוי הגדול שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעולם יצא ממנו, והקדוש ברוך הוא מחייב, אומר לו עכשיו לך תקריב אותו, הוא לא שואל שאלות. הוא עושה את זה, הוא אומר, אלוקים אמר, אני לא מבין, אבל הוא אמר, זה מה שאני עושה. והוא צריך לכבוש את רחמיו. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תראה, אין לנו זכויות. עשינו הרבה דברים, פישלנו בשנה האחרונה, התנהגנו לא נכון. אבל אתה יודע על מה? אתה חבר של ההורים שלנו, אתה זוכר? אתה חבר של אבא שלי. תעשה לי טוב, אבל לא בגללי, בגללו. אתה חבר של אבא שלי. אברהם ויצחק. והם היו ברמה הזאת. ואתה נשבעת להם, נכון? אז גם אם אני לא ראוי, אבל תעשה בשביל אבא שלי. זה מה שאנחנו בעצם מבקשים כאן. עכשיו, מה היה? מה אנחנו מבקשים? זכור, השם לוקד את אהבת הקדמונים, את הברית והחסד ואת השבועה אשר נשבעת על אברהם אבינו בהר המוריה. ותראה לפניך העקדה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, וכבש רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם. כן, באותה מידה. אנחנו מבקשים ממך, יכבשו רחמיך את כעסיך, יש לך המון סיבה לכעוס עלינו. אבל תכבוש את הכעס הזה. ויגולו רחמך על מידותיך, על מידת הדין. תתרכך לפי מידת הרחמים. תגולל עליה את מידת הרחמים. ובטובך הגדול ישוב חרון הפך מעמך ומאירך, שזה ירושלים, ומארצך ארץ ישראל ומנחלתך. וקיים לנו השם אלוקינו את הדבר שהבטחתנו בתורתך לידי משה עבדך מפי כבודך כאמור, וזכרתי לכם ברית ראשונים, להם ברית ראשונים, אשר רוצה לתמר את מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים אני השם. הנה הברכה מסיימת ככה, כי זוכר כל המשכחות אתה מעולם, ואין שכחה לפני כיסא כבודך, ולכן אתה זוכר גם את הדברים הרעים וגם את הדברים הטובים. אבל אנחנו מבקשים ממך שתזכור את הדברים הטובים, ואפילו שבקוונטיטי, בכמות, יש דברים רעים ודברים טובים, אבל בקוואליטי, באיכות, הרי הדברים הטובים הספציפיים האלה עולים על הכל. ומהו הדבר שהוא באמת הדבר שאנחנו מבקשים לזכור? כי זוכר כל הנשכחות אתה מעולם, ואין שכחה לפני כיסא כבודך, ועקדת יצחק לזרעו היום ברחמים תזכור, ברוך אתה השם, זוכר הברית. ואנחנו בראש השנה, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, אמרו לפניי מלכויות זיכרונות לשופרות, תגידו את זה, תזכירו לי את עקדת יצחק, ואז אתם תצאו טוב בדין. עכשיו מה, איך זה עובד? רק במילים, אנחנו מזכירים, אומרים בפה, מה זה אומר? מה זה אומר? כשאני בא ואומר, תשמע, אני לא בסדר, אבל אבא שלי היה חבר שלך, הוא היה בסדר, טוב אליך, אהבת אותו, נכון? אז מה? אז אם אבא שלך היה חבר שלי ואתה מורד בי, אז מה? מה הקשר? הפוך, הפוך. אם אתה הבן של אבא שלך, ככה אתה מתנהג? לכאורה זה קיטרוג. אז אני רוצה טיפה להסביר מכאן עד סוף הדברים, מה המשמעות של עקדת יצחק.
מה המשמעות של העניין של הזיכרון הזה? וזה מה שנחשב הברית, עקדת יצחק? לא, הברית היא הברית עם כל אחד, עם אברהם ויצחק ויעקב, עם כל אחד מהם הייתה ברית. אבל עקדת יצחק היה פה דבר גדול גדול, ואני רוצה טיפה להבין אותו, כי בואו תראו. בתורה לגבי עקדת יצחק כתוב כך. ויהי אחר הדברים האלה, בספר בראשית פרק כ"ב. ויהי אחר הדברים האלה והאלוהים נישא את אברהם. והשאלה היא כמובן כפולה. ראשית, מה הקדוש ברוך הוא צריך לנסות? מה הוא לא יודע? הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שיהיה בטרם יהיה. הוא ידע אם אברהם יעמוד בניסיון או לא, אז מה הוא צריך לנסות אותו? הדבר השני, למה הוא נישא את אברהם? מה, ואת יצחק הוא לא נישא? הניסיון הוא יצחק לא פחות מאשר לאברהם לכאורה. נכון, לאבא קשה לשחוט את הבן שלו, אבל הבן קשה יותר להישחט. נכון? למה אנחנו מדברים על כך שאנחנו נישא את אברהם? אז שימו לב שבתוך הברכה הזאת, ב-18, בתפילת נוסף, אנחנו מזכירים את שני הדברים. אנחנו מזכירים את יצחק, את אברהם ואת יצחק. בהתחלה אנחנו אומרים, ותראה לפניך עקדה שעקד אברהם אבינו את יצחק, וכבש את חרמה. למי אנחנו מתייחסים פה? לאברהם. נכון? בסוף הברכה, ועקדת יצחק לזרעו היום ברחמים תזכור. כלומר, פה אנחנו מדברים על המוקרב. בשלב הראשון אנחנו מדברים על המקריב, על אברהם. ואחרי זה אנחנו מדברים על הקורבן בעצמו, על יצחק. מה היה שם? מה הסיפור של עקדת יצחק? המשנה במסכת אבות, משנה מפורסמת. 10 ניסיונות נשא אברהם אבינו עליו השלום ועמד בכולם. להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום. חיבתו הכפולה, כמה הוא חיבב את האלוקים וכמה האלוקים חיבב אותו. מה זאת אומרת שהוא התנסה ב10 ניסיונות? אז כבר שאלתי קודם, אני אחזור לשאלה הזאת עוד מעט. למה הקדוש ברוך הוא בכלל צריך לנסות את אברהם או מישהו? הרי כשאני עושה ניסיון, כשאנחנו מנסים אחד את השני, למה אני עושה ניסיון? כי אני לא יודע מה התוצאה. אני רוצה לדעת מה התוצאה, אני עושה ניסוי. אם אני יודע מה התוצאה, הניסוי מיותר. נכון? עכשיו, כשאני רוצה לנסות את חברי, למשל, אם הוא חבר מאוד נאמן או לא, כשאני, נגיד, מפקד בצבא או מנהל איזה פרויקט כלכלי מאוד גדול, ואני צריך להחליט עכשיו על איזה תפקיד מאוד רגיש לחייל, שאני צריך למסור לו סודות צבאיים כמפקד, או על מנהל ביזנס שאני עכשיו מוסר סודות כלכליים של כל החברה למישהו, אני צריך לבחון שהוא נאמן, נכון? צריך להעמיד אותו במבחן, לבדוק. כשאני עושה ניסוי כזה, יש שני סימני שאלה. סימן שאלה מצידו של המנסה, כיצד יתנהג המנוסה. וכמובן, סימן שאלה מצידו של המנוסה, כשהוא יעמוד באתגר, האם הוא יבחר להתנהג כך או אחרת. יש פה סימני שאלה, הן למנסה והן למנוסה. מה שצריך לדעת, זה שואלים לקדוש ברוך הוא מגיד מראשית אחרית ויודע כל מה שיהיה בטרם יהיה. אין לו סימני שאלה, הוא יודע מראש הכל. ועל פניו זה מגדיל את השאלה או מחדד את מה ששאלנו קודם, לכן אז מה הוא צריך לנסות? הניסוי מיותר. אז פה צריך להבין עיקרון יסודי בפילוסופיה היהודית שהוא עיקרון מאוד מאוד חשוב. המנסה לא צריך לדעת כי הוא יודע מראש. הבנפיט, הרווח הוא לא למנסה אלא למנוסה. ואני רוצה להסביר את זה כי זה דבר מאוד חשוב. כי צריך להבין, כל אחד מאיתנו נמצא בעולם בדיוק בשביל הדבר הזה. העולם כולו מלא ניסיונות, ואנחנו נמצאים פה כדי לעמוד באתגרים האלה. בואו נסביר עכשיו את הרווח למנוסה. הרווח הוא כזה. אתן לכם משל. נניח שאנחנו כולנו דירקטוריון של בנק ענק, בנק אחד מהגדולים בעולם. אנחנו חברי הדירקטוריון. מתפנית עכשיו משרה מאוד רגישה בבנק, שחולשת על סודות הבנק, ועל הרבה מאוד תקציב, הרבה מאוד כסף. היה לנו איש אמון שניהל את הבנק, היה במשרה הזאת, והוא עשה עבודה מצוינת, אבל הוא פורש לגמלאות וצריך עכשיו להחליף אותו. עכשיו יש לנו מועמדים, והבחירה פה היא מאוד קריטית, הדירקטוריון מתכנס, עכשיו הדירקטוריון הזה מעורב מאוד במה שקורה בבנק, הוא מכיר את כל העובדים הבכירים בבנק, וכמובן אחד מהם הוא מועמד, יש כמה מועמדים, ועכשיו אנחנו מתכנסים לישיבת מועצת המנהלים של הבנק כדי להחליט על אחד מהמועמדים. עכשיו נניח שאני יושב ראש הדירקטוריון ואני אומר לכם בואו תראו, אתם מכירים את פלוני, נראה לי שהוא מועמד טוב, מה אתם חושבים? אז כולם מסכימים שמדובר במועמד ראוי. אבל כולנו אומרים, אנחנו לא יכולים אבל רק כי אנחנו מעריכים לתת לו את המשרה, אנחנו צריכים להעמיד אותו במבחן אימון.
אז אנחנו מחליטים לעשות מבחן אמון בלי שאנחנו מגלים לו, כמובן, כי יש פה ניסוי שאנחנו רוצים לעשות על רמת האמון. אנחנו מחליטים להעביר אותו לתפקיד אחר, לא התפקיד שעליו מדובר, תפקיד רגיש, ובתפקיד הזה יש לו אפשרות, אם ירצה, למעול, לא לנהל אותו, את התפקיד הזה ביושר, ואנחנו אומרים, בוא ניתן לו חצי שנה, ניתן לו אפשרויות להתנהג בצורה שלא ישרה, כאשר האפשרויות האלה יהיו מאוד נפתות, כי באמת, מכל התחשיבים שיהיה לו, הוא יוכל לחשוב שבאמת הוא יכול למעול בלי שהוא יתפס. ונראה אם הוא יעמוד בזה. אם הוא יעמוד בזה, אז הוא בהחלט יהיה המועמד שלנו לתפקיד. נתכנס שוב בעוד חצי שנה. בסדר? סגרנו את הישיבה, למחרת אנחנו מודיעים לו על המינוי, ואנחנו עוקבים אחריו עכשיו במשך חצי שנה. מה שקורה, הוא מנהל את העניינים כמו שצריך, אבל אנחנו רואים שהוא מאוד מוטרד. הוא מגיע לעבודה בבוקר עם עיניים אדומות. זאת אומרת, הוא לא ישן בלילה. וכל פעם אנחנו יודעים איזה פיתוי היה ואיזה דילמות הוא היה. עכשיו, הוא אדם ישר מצד עצמו, אבל האדם הכי ישר בעולם, ברגע שיש לך פיתוי, זה צ'אלנג'. עובר שבוע וחודש ואנחנו בודקים, בינתיים הוא עומד יפה, אמנם הוא מאוד מוטרד, אתה רואה שהוא במתח, אתה רואה שקשה לו, אבל בינתיים הכל בסדר. עובר חודש ועוד חודש ועוד חודש, נגמרת חצי שנה, הוא עמד באין ספור של אפשרויות מעילה, ובשורה התחתונה הוא לא מעל. חצי שנה קודם, לפני ששלחנו או התחלנו את הפרויקט הזה, אמרנו בוא נעשה תרגיל. חצי שנה לפני, כן? לפני שאנחנו עומדים מעמידים אותו באתגר הזה. כל אחד יכתוב על פתק מה הוא חושב יקרה בסוף החצי שנה. האם הוא יעמוד באתגר או לא? אספנו את כל הפתקים, נגיד שיש 25 חברים בדירקטוריון, כולם כתבו שלדעתם הוא יעמוד באתגר. בסדר? אחרי חצי שנה, זאת באמת המציאות, אנחנו אוספים את הפתקים ופותחים, באמת, ידענו מראש או הערכנו מראש. אז מבחינתנו זאת לא הייתה הפתעה גדולה. מבחינתנו כאילו זה היה מיותר, נכון? כי ידענו, הערכנו, ואכן זה ככה היה. איפה חל השינוי? אצלו. למה? כי לפני חצי שנה הוא היה אדם ישר בפוטנציאל, אבל הוא מעולם לא מימש את זה. אחרי שהוא עמד באתגרים, הוא היה צריך להיאבק, הוא רכש את מדרגת האמינות שלו ביושר, אחרי שהוא עמד באתגרים, כשהיה לו פיתוי והוא דחה את הפיתוי לטובת היושר. אז אצלו חל שינוי, הוא אדם אחר. יש הבדל גדול בין מי שלא עמד בכלל בניסיון לבין מי שעמד בניסיון, כלומר היה לו את הפיתוי והוא הצליח להשקיע כדי להתגבר ולרכוש את המדרגה. עכשיו, זה המשמעות של הניסוי. הקדוש ברוך הוא יודע מה אברהם יעשה. הקדוש ברוך הוא יודע מה שכל אחד מאיתנו יעשה. עוד שאנחנו נולדים, הוא יודע איך נסיים את חיינו. הרווח הוא לא למנסה, אבל הרווח הוא בהחלט למנוסה. כי אם קודם לכן היינו ישרים בכוח, עכשיו אנחנו ישרים בפועל אחרי שעמדנו באתגרים. זאת התכלית של הבריאה בכלל. כשאנחנו חוזרים לכאן, 10 ניסיונות נשא אברהם אבינו עליו השלום, ועמד בכולם. להודיע כמה חיבתו של הקדוש ברוך הוא עליו השלום. מה זה אומר? להודיע הכוונה היא לגלות מרמה של פוטנציאל לגילוי בפועל, לרכישת המדרגה הזאת של האהבה של הקדוש ברוך הוא להשם. עכשיו בואו נבין. של אברהם אבינו להשם. עכשיו בואו תראו, בואו נקרא עכשיו את פרשת העקדה ונראה מה כתוב שם. ויהי אחר הדברים האלה, ואלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. שימו לב, מה עומד פה מול מה? האהבה של אברהם ליצחק מול האהבה של אברהם לאלוקים. זה אהבה מול אהבה. עכשיו, האהבה הזאת היא לא סתמית. תראו את הרמב״ם. הרמב״ם, בספר מורה הנבוכים, בספר הפילוסופי שלו, מתייחס במילים מאוד מאוד מיוחדות לעניין של עקדת יצחק. הרמב״ם במורה הנבוכים, בחלק ג' פרק כ"ד, מבאר שתכליתו של ניסיון העקדה הייתה לפרסם בעולם שני נושאים מרכזיים ביסודות היהדות. אחד, להודיע אותנו גבול אהבת השם ויראתו עד היכן היא מגעת. גבול, הכוונה היא מה שנקרא דוגמת קצה, סף. כלומר, עד היכן. להמחיש עד כמה צריך האדם למסור את כל אשר לו למען אהבת השם ויראתו. הדבר השני,
היסוד השני, להודיע אותנו איך יאמינו הנביאים באמת במה שיבואה מעת השם. מה זה אומר? נכונותו של אברהם לשחוט את בנו יחידו מוכיחה שהיה בטוח לחלוטין שזהו ציווי השם. שהרי אילו לא היה בטוח בכך לגמרי, ברור שלא היה עושה זאת. ניסיון העקדה מוכיח איפה את עוצמת הוודאות של קבלת הנבואה אצל הנביא. מה היה אצל אברהם? ובואו נבין, למה זה היה ניסיון? אתה יודע מה, אני רוצה לשאול שאלה פרובוקטיבית. בדור של אברהם אבינו היו הרבה מאוד עובדי אלילים. ועובדי האלילים כתוב עליהם בתורה כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישחטו לאלוהיהם. So what's the big deal about אברהם אבינו? אתם יודעים כמה קורבנות אדם היו שם לכל מיני שטויות? אז מה אברהם הקריב את בנו? רצה להקריב את בנו לאלוקים. איפה פה הניסיון? אתם יודעים איפה הניסיון? שימו לב. שימו לב. אברהם אבינו נלחם עובדי כוכבים ומזלות. הוא אמר להם שהם רוצחים את הילדים שלהם לשטויות. מה זאת אומרת לרצוח ילד? לרצוח ילד? להקריב קורבן? על זה הוא דיבר במשך כל שנות חייו. הוא עכשיו בגיל 100, יותר, 137, בזמן שהעקדה הייתה. בא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, תשמע, אני רוצה לבחון את רמת הנאמנות שלך אליי. לא בשבילי, בשבילך. ואני רוצה להעמיד אותך באתגר חייך. תראו לעצמכם לוקחים בן אדם אחרי, תקחו היום בן אדם שהוא הוגה דעות. נגיד, יש כאלה פילוסופים. הוא מטיף בלהט במשך 60 שנה לאיזשהו רעיון ומדבר בשצף קצף נגד הכל. עכשיו אומרים לו, תשמע, כל מה שאמרת, עכשיו תעשה את זה בעצמך. עכשיו אתה שאמרת כל הזמן שכל אלה שמקריבים את הילדים שלהם הם רוצחים, עכשיו אתה תיקח את הילד שלך ותרצח. תעשה את זה או לא? אתם מבינים מה הוא צריך פה להקריב את כל האידיאולוגיה שלו, את כל החיים שלו. ולפעמים זה יותר יקר אפילו מרכוש. כי זה כל האישיות שלו. הקדוש ברוך הוא גם אמר לו, ואעשך לגוי גדול, ואני אתן לך ילד משרה, ובמשך שנים לא היה להם ילדים, והוא האמין לו, והאמין בהשם, ויחשבה לו צדקה. ובסוף בגיל 100 הוא מקבל את יצחק. כל אדם נורמלי אוהב את הילדים שלו, אבל בטח ילד שהגיע אחרי הרבה שנות עקרות. אין ספק, הוא מאוד מאוד אהוב במיוחד. לא רק זה, הילד הזה הוא הילד שממנו מבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם יצא עם ישראל. עכשיו הוא אומר לו, קח את הילד הזה ותעלה אותו לעולה. והוא לא שואל שאלה. הוא לא אומר, אולי, אבל, רגע, אתה בטוח, הרי מפתח, מה? כלום. בנך, יחידך, אשר אהבת את יצחק. ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר. שוב, וישכם. הוא לא עושה דילי לזה, בואו נדחה את זה, לפחות נהנה מיצחק בבוקר למחורת. וישכם אברהם בבוקר, ויחבש את חמורו ויקחת שני נערים איתו ואת יצחק בנו, ויבקר צא עולה ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו אלוהים. ביום השלישי וישא אברהם את עיניו ויראה את המקום מרחוק, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובו אליכם. ויקח אברהם את עצי העולה. עכשיו שימו לב מה קורה כאן. אברהם לוקח את עצי העולה וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. יצחק יודע שהם הולכים, יש פה עצי עולה, מאכלת, אש, הולכים להקריב קורבן, רק יש בעיה, אין קורבן. איפה קורבן? אז הוא שואל אותו, את אבא שלו, ויאמר יצחק אל אברהם אבי, ויאמר אבי, ויאמר הנה אני בני, ויאמר הנה האש והעצים, והיה עשה לעולה. שכחנו משהו, בוא נחזור להביא את השה. ויאמר אברהם אלוהים יראה לו השה, לעולה בני. אז הוא אומר לו, לעולה בני. אל תדאג, אלוקים כבר ידאג לזה. אבל כשאמר לו, לעולה בני, יצחק לא היה טיפש. מה זאת אומרת? מה, השה יגיע מאיזשהו מקום? אז הוא הבין. וכתוב אחרי זה, וילכו שניהם יחדיו. אז הוא יודע שהוא הולך להיות מוקרב, הוא הולך יחד עם אבא שלו, יחדיו. ויבוא אל המקום אשר אמר לו אלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל העצים. וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, ושימו לב, כאן הולך להיות, להתבהר פה דבר מאוד עמוק. אגב, צריכים לדעת שאצל רבות מעדות ישראל נהוג, שלפני תקיעת השופר אומרים את הפיוט שנקרא עת שערי רחמים להיפתח. ושם מזכירים את העוקד ואת הנעקד ואת המזבח, את יצחק ואת אברהם. מה כן קורה? אברהם שולח את ידו אל המאכלת לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים ויאמר אברהם אברהם ויאמר הנני ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה כי אתה ידעתי כי
כי ירא אלוהים אתה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. בואו נבין פה רגע משהו. בכל פעולה, בכל פעולה אנושית שאנחנו עושים, לא אינסטינקטיבית, אם מגיע איזה זבוב ומזמזם עם האוזן ואני עושה ככה, אני עושה פעולה לא מודעת, פשוט אינסטינקטיבית, גם סוס מנפנף בזנב כשיש לו יותר מדי זבובים שם. פעולה אנושית מחושבת מתחילה ממחשבה. סוף מעשה במחשבה תחילה שקודמת לה. כשאברהם עושה את המעשה הזה, שנייה, בואו נראה את הפסוקים הבאים. אחרי שהוא אומר לו, אל תשלח ידך אל הנהר, מה קורה הלאה? וישא אברהם את עיניו ויער, והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. וילך אברהם ויקח את האיל ויעלהו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום הראשי, השם יראה אשר יאמר השם בהר, אשר יאמר היום בהר השם יראה, עוד רגע נראה מה זה, מה אבל קרה שם? היה שם המצב שהייתה גמירות דעת מצידו של אברהם ומצידו של יצחק. יצחק להישחט ויעקב ואברהם לשחוט. הייתה פה גמירות דעת. כלומר, בשני השלבים שמובילים למהלך של פעולה, השלב הראשון הוא שלב המחשבה. גמירות הדעת. אני מתלבט, מתלבט כן לעשות או לא לעשות, בסוף החלטתי לעשות. ברגע שהחלטתי בדעתי, אז זה נקרא גמירות דעת, מבחינת השלב של הדעת הדבר הזה נגמר. מה נשאר עכשיו? להוביל, זה למעשה. אז בדרך כלל, אחרי שאני מחליט, בעיקר החלטות עם דילמה מאוד קשה, שהרבה זמן התלבטתי לעשות כך או כך, ובסוף החלטתי. בדרך כלל, מיד אחרי ההחלטה באה הפעולה. נכון? במקרה הזה, אנחנו עוצר את אברהם אחרי ההחלטה לפני הפעולה. הוא אומר לו, הפעולה מיותרת. מספיקה לי גמירות הדעת שלך. מכיוון שבהחלטה שלך אתה כבר היית מוכן לעשות את זה? הקדוש ברוך הוא עושה פה את ההפרדה בין ה... הוא עוצר אותו לפני הביצוע, אבל הוא אומר לו, אני לא צריך את הביצוע. מספיקה לי ההחלטה. אני עכשיו תהיה. זה המשמעות של אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי, כלומר מבחינת הרצון שלי להודיע את הדבר. זוכרים? להודיע, הכוונה היא להוציא את הדבר לגילוי. אתה בניסיון עמדת. אני לא צריך את המעשה בפועל. אני יודע. עכשיו, מסביר רש"י, מה זה כי ירא אלוהים אתה ולא חסכת את בנך יחידך ממני? מה זה אתה ידעתי? הקדוש ברוך הוא יודע מראש הכל. ידעתי, שימו לב מה רש"י אומר כאן, והוא לא אומר את זה סתם. כי אתה ידעתי, מעתה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, מעתה יש לי מה להשיב לשטן ולאומות. התמהים, מה יחיבתי אליך? יש לי פתחון פה עכשיו שרואים הם כי ירא אלוקים אתה. ידעתי את הכוונה ידיעתי שלי, אלא הדברים עכשיו הגיעו לכלל מודעות של כולם. הם ראו שבפועל אתה מסוגל לעשות את זה. ולכן, הקדוש ברוך הוא אומר, זה שעמדת בניסיון, מבחינתי זה טוב, כי עכשיו כולם יבינו שהאהבה שלי אליך היא לא סתמית, אלא כי היא אמיתית. בכל מקרה, אברהם די מאוכזב. כי אחרי שהוא החליט את ההחלטה הזאת, בסוף עוצרים אותו והוא בפועל לא מקיים אותה. מה קורה? הקדוש ברוך הוא מזמן לו את אותו איל. זה נקרא איל, כן? וישא אברהם את עיניו. אברהם מרים את עיניו ואומר, רגע, אז אני לא אעשה את זה? אבל גמירות דעת הייתה פה כבר. אז הקדוש ברוך הוא מזמן לו את האיל הזה. והנה האיל נאחז בסבך בית קרניו, והקרן הזאת זה השופר שאנחנו תוקעים לו בראש השנה. נאחז בסבך בקרניו, וילך אברהם ויקח את האיל ויעלהו לעולה, תחת בנו, תחת בנו, בחז"ל כתוב, זה כתוב בזוהר, וכתוב במדרש, תחת זה במקום, וכתוב במדרש, אני אראה לכם את זה עוד מעט, רש"י, הרי הוא קורא למקום הזה בשם מאוד מוזר, נכון? אחרי שהוא עשה את זה, הוא הקריב את העין, ויקרא אברהם שם המקום ההוא, השם יראה, אשר יאמר היום, בהר השם יראה. שם נורא משונה. כך הוא קורא למקום הזה. השם יראה, אשר יאמר היום, בהר השם יראה. שימו לב מה רש"י אומר על זה. השם יראה. השם יראה עקידה זו. לסלוח לישראל בכל שנה, בראש השנה, להצילה מן הפורענות. כדי שיאמר היום הזה, אשר יאמר היום, היום מה שקרה היום, שאני עקדתי את יצחק והייתי מוכן לשחוט אותו, יאמר בכל הדורות. בכל שנה ושנה, בכל הדורות. בהר השם יראה, שימו לב מה כתוב כאן, אפרו של יצחק צבור ועומד לכפרה.
עכשיו רש"י מצטט פה את המדרש, מה זאת אומרת אפרו של יצחק? הרי יצחק מעולם לא נשחט. אז מה כתוב פה אפרו של יצחק? אז רש"י מצטט פה את המדרש. במקום אחר, בספר ויקרא, וזכרתי את בריתי יעקב בתוכחה, בסוף התוכחה של ספר של פרשת בחוקותיי. בחמישה מקומות נכתב מלא, ואליהו חסר בחמישה מקומות, יעקב עם וו. יש מקומות בתנ"ך שכתוב אליהו הנביא בלי וו, אליה. אז יש חמישה מול חמישה, חמש פעמים כתוב יעקב בכתיב מלא עם וו, וחמש פעמים כתוב אליהו בכתיב חסר. למה? יעקב נטל אות משמו של אליהו, ערבון שיבוא ומבשר את גאולת בניו באחרית הימים. מה זה וזכרתי את בריתי יעקב? למה נמנו אחורנית? נכון? וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם, אזכור והארץ אזכור. אז כאן מדובר על זיכרונות, כן? עכשיו הם נמנים פה לאחור, קודם יעקב, אחרי זה יצחק ואחרי זה אברהם. וזכרתי את בריתי יעקב, למה נמנו אחורנית? כלומר, כדאי הוא יעקב הקטן לכך. הוא האחרון, הוא הקטן, הצעיר בין שלושת האבות. ואם אינו כדאי, הרי יצחק אמו. ואף את בריתי יצחק. ואם הוא אינו כדאי, הרי אברהם אמו, שהוא כן כדאי. עכשיו, ולמה לא נאמרה זכירה ביצחק? שימו לב לפסוק. וזכרתי את בריתי יעקב, אז על יעקב נאמרה זכירה, כן. ואף את בריתי יצחק לא כתוב זכירה. ואף את בריתי אברהם אזכור. אז על אברהם ועל יעקב כתוב אזכור. על יצחק לא כתוב אזכור. למה? ולמה לא נאמרה זכירה ביצחק, אלא אפרו של יצחק נראה לפני צבור ומונח על גבי המזבח. יש שם תזכורת תמידית. למה? כי הקדוש ברוך הוא רואה את אפרו של יצחק. איך הוא רואה את אפרו של יצחק? יצחק לא נשחט. אלא שיש את העיל שהוא תחת בנו, והייתה פה גמירות דעת אצל אברהם במחשבה אצל יצחק, והביטוי בפועל היה אצל העיל, ולכן העיל הזה, או הקרן של העיל, היא זו שמשמשת בברכת הזיכרונות, אזכור לכם עקדת יצחק בתקיעת השופר. מה זה השופר? השופר זה השופר של העיל. אבל איך השופר מזכיר? וזה איך שהוא מסיים את זה. ויקרא מלאך אחרי העקדה. אחרי העקדה כתוב ככה. ויקרא מלאך השם אל אברהם שליט מן השמיים ויאמר. בי נשבעתי נאום השם, כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך יחידך. כי ברך אברך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר אספה את הים, וירש זרעך את שאר אויביו, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. עקב אשר שמעת בקולי. כי בואו נבין מה אברהם אבינו עשה כאן, ולמה הזכות הזאת עומדת לבניו לדורות. זה הדבר שנקרא זכות אבות. מה זה? הרי בלי יצחק אין יעקב, ובלי יעקב אין עם ישראל. ולכן הכל תלוי ביצחק. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם שהוא ייתן לו זרע משרה, וממנה יצמח עם ישראל. לאחר מכן הוא לוקח את אותו יצחק, והוא אומר לו, תקריב אותו לעולה. ואברהם לא שואל שאלות. כי הרי לכאורה השאלה מתבקשת היא, מה זאת אומרת? אם לא, אם אני אקריב את יצחק, איך יהיה יעקב, איך יהיה עם ישראל? הוא לא שואל. למה הוא לא שואל? הוא סומך לגמרי על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הבטיח שיהיה עם ישראל, יהיה עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר שנשחטתי את יצחק, נשחטתי את יצחק, ועדיין יהיה עם ישראל. ומה שהוא עושה כאן, זה שהוא לוקח ושומע בקולו, לשמוע בקול השם. לשמוע בקול השם נגד השמיעה של הקול הפנימי. הרי האהבה שאב אוהב את בנו, היא האהבה הכי חזקה שיש בעולם. האהבה שאברהם אוהב את יצחק היא פי כמה, כי הוא בא בגיל 100 וממנו עתיד כל עם ישראל, גאולת כל העולם. ואברהם אומר, כן, כל זה גדול וחשוב, אבל אהבת השם היא גדולה יותר. וזה מה שהרמב"ם אומר, זה אחד מהיסודות. שגבול אהבת, ואהבת את השם אלוקיך, זה האהבה האולטימטיבית. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, תראו, גם אם אתם במהלך הדורות, לא תשמעו בקולי כמו שאברהם שמע בקולי. אבל אם בראש השנה, ביום שאתם עומדים לדין, תזדהו עם אברהם, ותגידו, וואו, היה לנו הורים שאנחנו גאים בהם. והלוואי ויגיעו מעשי אבותינו למעשה אבותינו. כלומר, אנחנו מזדהים איתם, אנחנו מעריכים את המדרגה הזאת ואנחנו רוצים להיות שם. זה נקרא שהקרבתם את עצמכם לפני. כמו שאברהם הקריב את יצחק, כמו שיצחק הוקרב, אתם בניו תחשבו מוקרבים. וזה הקורבן של ראש השנה. זה הקורבן של ראש השנה. זאת עקדת יצחק.
זה המצב של ביטול כל מה שיש לי מול המלך האמיתי. והעניין של הזיכרונות זה לא להזכיר לקדוש ברוך הוא. שאנחנו זוכר את כל הנשכחות. להזכיר לנו. זה להזכיר לנו, זאת אומרת, זה שאנחנו נצהיר שאנחנו גאים באברהם ויצחק. כלומר שאנחנו אומרים, גם אם אנחנו לא שם, אבל אנחנו רוצים להיות שם. ואם אנחנו רוצים להיות שם, זה הזכות שיש לנו ביום הדין. אנחנו צריכים באמת להזדהות עם זה. אנחנו צריכים באמת, באמת לא רק לומר את זה מן השפה ולחוץ, כי אמירת הדברים בעצם היא תהליך של הפנמה, וזה בעצם העבודה של העניין. איך עושים את כל הדבר הזה באמצעות השופר? לא יהיה לי זמן עכשיו לדבר על השופר, אני אדבר עליו מחר. לא מחר, ביום רביעי תהיה הרצאה על השופר. אבל אני רק אסיים את זה בדברים הבאים. אברהם המיר את יצחק בעין. כתוב בסוף ספר ויקרא את הדבר הבא. אתם יודעים שכשנולד בן בכור, אז עושים פדיון בן בכור, כי פודים אותו, כי אמור להיות בבית המקדש, אבל פודים אותו. כשנולד בבקר, בצון, בבקר, בכור, אז בכור צריכים להביא אותו לירושלים ולאכול אותו בקדושת בכור. וכל מעשר בקר וצון, כל אשר יעבור תחת השבט העשירי, יהיה קודש להשם. זאת אומרת, לא רק בכור, אלא עושים מעשר. כל עשירי, העשירי הוא קודש. לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו. כלומר, אם נולד העשירי, והעשירי הוא פחות שמן מהאחרים, או יותר שמן מהאחרים, אל תיקח את השמן ותגיד, בוא נשים במקומו אחד רזה. לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו. לא ימיר אותו. ואם אמר ימירנו, והיה הוא ותמורתו יהיה קודש. אז שניהם הם קודש. וזה מה שקרה אצל יצחק. יצחק היה אמור להיות מוקרב. הקדוש ברוך הוא מנע את זה, אבל הוא שם במקום זה את העין. העין הוא תמורתו של יצחק, ולכן הוא קודש. וזה מה שעושה את אפרו של יצחק. כאילו, אני שווה ערך. טוב. אנחנו אומרים בסליחות, רחמנה ידחר לנו. תזכור לנו את זכותו של יצחק עקידה, וזה הדבר שהיום רצינו לנסות לבאר, וזה העניין של הזיכרונות. הזיכרונות עניינם עוד פעם, הקדוש ברוך הוא זוכר הכל. אנחנו מתבקשים על ידי הקדוש ברוך הוא להזכיר את עקדת יצחק, כאשר עקדת יצחק היא בעצם המצב של המסירות האולטימטיבית של ויתור על, לא רק על האגו, על כל מה שחשוב לאדם, על האהבה הכי חזקה של האדם, שאהבת האב לבנו, אברהם ליצחק, וזה הזכות של העוקד ושל הנעקד. עכשיו, למה הניסיון הוא לאברהם, זו שאלה שעוד לא פתרנו, איתה נסיים, למה הניסיון הוא לאברהם ולא ליצחק? הרי יצחק הוא לא פחות בניסיון, וזה שהוא היה מוכן והלכו שניהם יחדיו, והוא אומר לו, תעקוד אותי וכן הלאה, ויהיה בסדר. למה זה לא ניסיון ליצחק? אז פה צריך להבין עוד נקודה מהותית אחת אחרונה, וזה המידות שמייצגים אברהם ויצחק. גבורה, יצחק זה מידת הדין, מידת הגבורה. אברהם זה מידת החסד. חסד זה נתינה. דין, גבורה זה דין. מצד הטבע של יצחק, יצחק הוא דין, ויצחק הוא גבורה. גבורה עניינה שליטה. שליטה והולד בק. לגבור, איזה הוא גיבור? הכובש. הכובש את יצרו. לכן, כבישה אצל מישהו גיבור זה לא ביג דיל, כי הוא כובש. חסד זה בדיוק הדבר ההפוך מלכבוש. חסד זה יציאה חוצה ונתינה והענקה. ולכן, אברהם שהוא מידת החסד, הוא היה צריך לכבוש את רחמיו ולעשות את רצונך בלבב שלם. לעומת זה יצחק באופן טבעי הוא גיבור, שהרי איזה הוא גיבור? זה מידת הגבורה, זה מושגים בקבלה, אני לא יכול עכשיו לפרט אותם, אבל גבורה זה holding back. ולכן, אצל יצחק היה פחות אתגר פה, כי הדין אומר שזה מה שצריך לעשות, זה מה שצריך לעשות. אצל אברהם זה מנוגד לטבעו, מעבר לכל הדברים שהזכרנו, זה מנוגד למידת החסד של אברהם. ולכן יש פה זכות עצומה של האבות לבנים. והיום, כל מה שאנחנו יכולים לבוא לקדוש ברוך הוא זה עם אותה זכות אבות. וכשאנחנו באים עם הזכות אבות, אנחנו צריכים, כשאני אומר, היה לי אבא גיבור, אתם מכירים את זה הרבה פעמים, מי שאומר לי, תשמע, אל תסתכל עליי ככה. סבא שלי היה שוחט. דוד שלי הוא, אתה יודע איזה רב גדול היה? זאת אומרת, מה קורה כשבא מישהו והבן אדם עצמו לא עושה שום דבר או עושה דברים שהשם ירחם? אני תמיד אומר לו, תשמע, אתה מתגאה בסבא שלך, תחשוב על הנכדים שלך, מה יהיה להם להגיד על הסבא שלהם?
במה הם התגאו? אבל כשבן אדם בא ואומר דבר כזה, לדון אותו על תקף זכות, מה הוא בא ואומר? אני לא כזה, אבל אתה יודע מה? אני מעריך אותם. אני חושב שוואו, הם היו אנשים גדולים. ברגע שאני, יש לי הערכה לדבר הנכון, אני כבר במקום אחר. וזה מה שאנחנו בעצם אומרים. גם אם אנחנו לא, ואנחנו לא מצדיקים את זה שאנחנו לא, אבל אנחנו נידונים היום, אנחנו מבקשים מהשופט, תשמע, ההורים שלנו, אם לא בשבילנו, תעשה בשבילהם. כי אם הם היו ככה, יש עוד סיכוי שגם איתנו פעם יצא משהו. אנחנו מקווים שבשנה הקרובה. אז זה מה שנעשה. כן, כן. מתי ששומעים את השופר? לא, לא, זה מה שצריך לכוון כשאומרים את הברכה הזאת. ברכת הזיכרונות, שזו הברכה השנייה, אמרנו יש מלכויות, זיכרונות ושופרות. שנייה. אתמול, כן, אתמול דיברנו על מלכויות. ההרצאה אגב מוקלטת ונמצאת על האינטרנט, ביוטיוב. היום דיברנו על זיכרונות, ומחר בעזרת השם נדבר על שופרות, יש שם גם כן עניינים מדהימים. לא מחר, ביום רביעי. אוקיי, שנייה, אני רוצה לסיים כאן, ומכאן ואילך, אם תרצו,